ובכן, ערב טוב. אנחנו הגענו לפרשה האחרונה של ספר בראשית. אנחנו נלמד, כפי שעשינו כמה פעמים כבר, את הפרשה דרך שיחה של הרב צבי יהודה. ולפני שנתחיל, אנחנו נקדיש כרגיל את הלימוד שלנו להצלחת כוחותינו ושמירת חיילינו, לרפואתה השלמה והחלמתה המהירה של אשתי רעייתי חיה רות בת דינה, ולרפואתם של כל הפצועים, ולהחזרת כל החטופים, ולחיק עמם ומשפחתם, לעילוי נשמתם של כל הקדושים שנטבחו ושנפלו בידי המרצחים, השם ייקום דמם. ושל חיילינו הקדושים, השם ייקום דמם, שנפלו בקרב נגד המרצחים הארורים, יימח שמם וזכרם. אמן. זו שיחה של הרב צבי יהודה משנת תשכ"ז. הרב רגיל לחזור כמה פעמים על עניינים בסיסיים לפני שהוא נכנס מתוך דברים אלו אל העניין עצמו של הפרשה הנלמדת. אפשר לשאול בבקשה שאלה? בבקשה, ברצון רב. הרב צבי יהודה כל הזמן מזכיר את העניין הזה של זוגיות הפרשיות בארבעת הספרים החומשים הראשונים, והוא מדבר לפעמים על כלל ופרט, לפעמים על אובייקטיבי סובייקטיבי. מה זה בכלל כל החלוקה הזאת שהוא עושה בין הפרשות? טוב, הרב מבקש להבינינו את המבנה של הספרים ועניינם והקשר בין הפרשיות. והיות והעניין הזה של מה שהוא קורא הזוגיות, כפי שהזכרת, העניין הזה של המתח הקיים בין הממד הפרטי לבין הממד הכללי הוא דבר יסודי ביותר. על אף שזה קצת צדדי ביחס לעניין עצמו, אני מבקש להזכיר נושא, נקרא לזה סוציולוגי מסוים. זה יותר מאשר סתם סוציולוגי, אבל זה גם באופן מאוד יסודי סוציולוגי. יש דבר אחד שכמעט נשכח בתודעת העם, זה הממד של הכלליות. זאת תוצאה מהגלות. כלל ישראל קיים אך ורק בארץ ישראל. בחוץ לארץ יש אוסף של יהודים. ולכן הרבה מהספרים שנכתבו בתקופה של הגלות, לא כולם, אבל רובם, הם כביכול פונים אל הפרט. ספרים כמו שער התשובה של רבנו יונה, או ספר כמו
נפש החיים של הרבי חיים מוולוג'ין. אפילו ספר כמו מסילת ישרים של הרמח"ל, הם ספרים שפונים אל הפרט, אל היהודי באשר הוא. כמובן שבכל הספרים האלו יש גם רמזים, אבל רמזים, לממד של הכלל, לצד של הכלל. אבל זה לא כל כך מורגש. ולכן, כאשר התחילה להופיע מחדש הכלליות, אפילו הרבה מהרבנים, הרבה מהיהודים, חכמים וחשובים, לא תפסו את המשמעות של הדבר. הרמב״ם בספר המצוות, במצוות קידוש החודש, אומר את זה בצורה מאוד חריפה. הוא אומר בעצם שאם כל היהודים היו בחוץ לארץ, ושיישאר בארץ ישראל רק מניין של יהודים. המניין הזה הוא כלל ישראל, וכל היתר הם רק יחידים. אני לא יודע אם אתם תופסים את החשיבות של הדבר. כשמדברים על כלל, יש שתי בחינות של הכלל. ישנה בחינה של הכלל שעליו אומרים שאין בכלל אלא מה שיש בפרט. אני צריך עזרתו של יאיר מבחינה לשונית. במתמטיקה, בחשבון, ישנו מושג שבצרפתית זה נקרא אנסמבל, אני חושב שבעברית זה נקרא קבוצה. כן. ואומרים שיש מצב ש כל התכונות של הקבוצה הן התכונות של האלמנטים שנמצאים באותה הקבוצה. זה מקביל למה שאמרתי קודם, שאין בכלל אלא מה שיש בפרט. אבל יש ממד שבו הכלל הוא יותר מאוסף האלמנטים, החברים בקבוצה. ואפילו אם אין שום חבר בתוך הקבוצה, לקבוצה יש לה בכל זאת ישות בפני עצמה. וזאת אומרת שבמצב כזה, לא הכלל מקבל את המאפיינים שלו מהפרטים, אלא שהפרטים הם שמקבלים את זהותם מהכלל. וזה הבדל משמעותי ביותר. אחת התוצאות מאותו המצב שבחוץ לארץ, בגלות, אין כלל ישראל,
ושרוב הספרות היא פונה אל האישיות של האדם, השכיחה במידה רבה את העובדה שמי שקיבל את התורה זה עם ישראל, ושדווקא היה צריך להמתין כ"ו דורות מאדם הראשון עד מתן תורה, כדי שיופיע הכלל שיקבל את התורה. ואנחנו כפרטים מקבלים את התורה דרך הכלל. ומן הכלל. ואחת ההשלכות של הדבר הזה הוא שכאשר ישנה התופעה של החזרה בתשובה, אתם שמעתם על התופעה הזאת של החזרה בתשובה, והחזרה בתשובה דרך כלל נתפסת כחזרה אל המצוות. שוכחים שהחזרה בתשובה צריכה להיות קודם כל חזרה לכלל, חזרה אל הזהות של עם ישראל ככלל, שממנו אנחנו מקבלים את המצוות. אני לא מקבל את המצוות ישירות מהקדוש ברוך הוא. ואם אני מחובר לתורה ולמצוות, אבל לא לכלל ישראל, התורה והמצוות האלו הן לא תורת השם. תודה על השאלה שאפשרה לנו לברר את העניין הזה. אבל אני מקווה שהוא מספיק ברור. תודה רבה. אני לא הבנתי. אני הבנתי את העניין הזה של הכלל, לא הבנתי את הקשר בין זה לבין החלוקה לזוגות. אז הרב יהודה מסביר שבכל הפרשיות יש פרשה אחת שמייצגת למשל את אישיותו של אברהם אבינו. אברהם אבינו מופיע כאדם בודד בהיסטוריה, יחיד. ואנחנו צריכים ללמוד מיהו אותו אברהם שיוצא מאור כסדים ומגיע לחרן, משם לארץ כנען, והקדוש ברוך הוא פונה אליו וכן הלאה. והיחס של אברהם אבינו באותו המצב הוא יחס של פרט נביא. הקדוש ברוך הוא מדבר איתו. וזה מיועד ללמדנו את המידות שלו. מי הוא? אבל אותו אברהם אבינו, יחד עם היותו, אם אני יכול לומר את זה בצורה קצת, איך לומר, אולטרה פשטנית, משה אברהם, כן? הוא גם אב. ובהיותו אב, יש לו באותה הבחינה של האישיות הפרטית שלו, גם כן השורש של הכלליות. והשורש הזה של הכלליות מתגלה בפרשה השנייה שמדברת על ההיסטוריה שלו. כל פעם בפרשה השנייה המספרת על עניינו של אחד מהאבות, מופיע גם המעבר לאב הבא. ואותו אב הבא, למשל מאברהם ליצחק, שאותו המעבר מתבצע למעשה בעיקר בעקדת יצחק, אנחנו גם צריכים ללמוד מי הוא, מהי זהותו, מהי ייחודיותו, מהן מידותיו, ומהי המידה המיוחדת שלו.
ובפרשה השנייה, המדברת על ההיסטוריה שלו, התורה כבר מדברת על הממד הכללי שלו בתור אב. כמובן שהוא גם בן, אבל עיקר עניינו מבחינתנו זה בוודאי שהוא יצחק בן אברהם. אבל יצחק בן אברהם מעניין אותנו כביכול, כי הוא אביו של יעקב. וזאת אומרת שהזוגיות הזאת של הפרשיות, היא מדברת על פרט וכלל, כשבאותו אב יש לו הבחינה הפרטית האישית שלו, והבחינה הכללית בהיותו אב. ומהבחינה הזאת אפשר לומר שהפרשה הראשונה, בעיקר אפשר לקרוא אותה מבחינת מבחינה מופשטת מסוימת, כמתארת מידות ומידה מיוחדת וחשיבותה של אותה המידה, ואיך דרך אותה המידה אותו אדם מגלה לעולם את ריבונו של עולם. בעוד שהפרשה השנייה המדברת על אבהותו, היא יותר שייכת למציאות הקיומית. זהו בקיצור. ואם יעקב אבינו, שהוא האב השלישי, אבל אב השלישי שהוא האב של השבטים, זאת אומרת שאם יעקב מתגלה כבר בחינה של הציבוריות, יעקב אבינו תחילת הציבוריות. לסיום של דבר תורה יש ערך מיוחד. עניין ספר בראשית הוא מעשה אבות. וכל אחד מהאבות מופיע בשתי פרשיות. עצם הפגישה עם קיומו באופן כללי והתפרטות תכונות אישיותו. למה הוא אומר את הדברים בצורה הפוכה אני לא יודע. למה הוא לא אומר התפרטות תכונות אישיותו ועצם קיומו באופן כללי, שזה פרשה ראשונה, פרשה שנייה בזוגים. יעקב אבינו נקרא הבכיר שבאבות. אצלו מתחילה להתגלות התכלית, המטרה, החפץ, אחרית האבותיות. למה הוא אומר האבהות? לא יודע. הוא אינו רק אישיות פרטית, אלא מעבר והתחלת יש לי משהו כאן, אני חשבתי שביטלתי את הדבר הזה שמופיע לי על המסך מדבר. הריבויות הציבורית. עם ישראל נקרא על שמו בית ישראל, או לפעמים בית יעקב. כי פדה השם את יעקב, ולכן הוא נפגש עם משה רבנו. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. וכפי שהרב צבי יהודה כבר ציין בפרשות קודמות, ואנחנו לא נפגשים עם ביטוי כמו קהילת אברהם או קהילת יצחק.
בסוגריים בינינו בסודיות, כן? זאת אחת הבעיות של מה שנקרא הסכמי אברהם. כי מבחינתנו הסכמי אברהם מסתירים את הממד של ישראל. זו המטרה. זו פרשנות. נכון, אני מסכים. שבטים. אחרי שלושת האבות, שרק הם נקראו אבות באופן מוחלט, אין קוראים אבות אלא לשלושה, מלמדת אותנו מסכת ברכות, אנו נפגשים עם אבותינו, בלשון רבים, מספר ב'. זה לא אבות א' א' ואבות א' ב', זה לא מבחינה איכותית, זה מבחינת המדרגה או המקום שלהם. כל אחד מבני יעקב הוא אב של שבט. בתור שכזה הוא אב. אבל השבט הזה הוא שבט מיוחד. אבות הם אבות רק של כלל ישראל. ולכן אומרים אין קוראים לאבות אלא לשלושה. אין קוראים אבות אלא לשלושה. אברהם, יצחק, יעקב. כי אצלהם הממד של הכלליות הראשיתית הקיימת בזהותם היא שייכת לכלל ישראל כולו. כל שבט ושבט בישראל יכול להיות ישראל שלם בפני עצמו. ולכן יכולה להיות תחרות בין השבטים. אבל יחד עם זאת, ישנה מצווה מיוחדת בתורה שמיועדת להתגבר על הפן הזה. זה מצוות הראייה. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני השם אלוקי ישראל. זאת אומרת שברגלים כל ישראל היו צריכים להגיע לבית המקדש כדי להיפגש, בעוד שבמשך כל השנה כל שבט ושבט הוא נמצא אצל עצמו. כמובן שיש יחסים ביניהם, יכולים להיות יחסים משפחתיים, ראובן נשא לאישה בת משבט שמעון, ואז יש מפגשים משפחתיים, אבל כל זה שייך לחיים הפרטיים, זה לא שייך לכלל ישראל. אנו נפגשים עם אבותינו מספר ב', אשר להם דו פרצופין למעליותה. וישב מקץ, הם מתגלים בתור אישים שהם היסודות שלנו. וויגש ויחי, הם מתגלים בצד הכללי שלהם בתור ההתחלה של עם ישראל. בתחילה יש צורך בהתפחתות, הבלטת והתייחדות של כל אחד, מה שנראה כאילו פירוד. בפרשת ויגש, בהתוודע יוסף אל אחיו, מתגלה הערך האמיתי של יהודה, יוסף, ושלמות כלל ישראל לכל הדורות. שני הצדדים של מלכות ישראל, המלכות הקבועה והמלכות שהרב קורא לה כאן הפרוסדורית. הפרוסדור זה המעבר לתרקלין, כמו עולם הזה ויחס לעולם הבא. משיח בן יוסף
הוא הכנה להופעתו של משיח בן דוד. בתפילת השמונה עשרה, ואתם כבר יודעים שכפי ששנים עשר שבטי ישראל הם 13, השמונה עשרה ברכות הם 13. 16. ושלוש ראשונות ושלוש אחרונות, ויש הברכות של האמצע. הברכה לפני האחרונה של האמצעיות היא, יש הבדל בנוסח בין האשכנזים לספרדים, אצל האשכנזים זה ולירושלים ירחה ורחמים תשוב, אצל הספרדים זה תשכון בתוך ירושלים כאשר דיברת, יש לזה סיבות, וזה מסתיים בכיסא דוד במהרה בתוכה תכין. כיסא דוד זה משיח בן יוסף. הברכה האחרונה של האמצעיות, צמח דוד, זה כבר משיח בן דוד. מצמיח קרן יהושע. מתגלה הערך האמיתי של יהודה, יוסף, ושלימות כלל ישראל לכל הדורות. שני הצדדים של מלכות ישראל, המלכות הקבועה של דוד ושל בן דוד, והמלכות הפרוזדורית של יוסף. כל זה יסוד ההכנה של בניין בית ישראל. מתוך כל ההתפרטות הזאת מגיעים להתאגדות שבפרשת ויחי. אחד הדברים שאומר יעקב לבניו כשקורא אותם, לסופו של דבר לברך אותם, אבל לכתחילה לגלות להם את הקץ, כי קפצו, האספו. מה ההבדל בין היקפצו להאספו? שני מילים, שני פועלים. לעינינו, שני הפועלים האלו הם נשמעים קצת כמו מילים נרדפים, נרדפות. זהו רובה דרובה של פרשת ויחי בכמות ובאיכות. פגישה בעניין הנורא והנשגב של הערך הכלל ישראלי שמופיע בסיום הספר, לאחר כל ההכנות של אבותינו הראשונים. ואני מקווה שיהיה לי קצת זמן בסוף השיעור, כדי להסביר שהעניין הזה, הנורא והנשגב של הערך הכלל ישראלי שמופיע בסיום הספר, זה בגלל שמה שמופיע בסיום הספר זה דווקא הצלחת האחווה בישראל. אבות ובנים. האבות והבנים הם שני צדדים של עניין אחד, של בניין גדול ועצום. במדרש נמצא שארץ ישראל נקנית בשבועתם של אבות ובחיבושם של בנים. שבועתם של אבות, זאת אומרת שבועתם לאבות. וכיבושם של בנים, זה שאותו הארץ שהקדוש ברוך הוא נשבע לאבותינו לתת לנו, בני ישראל השבים מהגלות צריכים לכבוש אותה. זאת אחת הבעיות שקיימת עד עצם היום הזה, אם אתם זוכרים את פירושו של רש"י על בראשית ברא אלוקים. לא היה צריך להתחיל התורה אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים שהיא מצווה ראשונה שניתנה להם לישראל, ומה טעם פתח בבראשית, שאם יאמרו אומות העולם, אתם זוכרים את כל זה. לתת להם נחלות גויים. הרמב"ן מדייק בפירושו של רש"י ואומר, בעצם אנחנו צריכים להבין שהתורה היא פונה לעם ישראל.
לא לאומות העולם. ואם התורה אומרת לנו שאם יאמרו אומות העולם ליסטים אתם וכולי, כמו שמניטו היה אומר, אימפריאליסטים אתם, קולוניאליסטים אתם, ציוניסטים אתם, אז אומרים להם, הארץ של הקדוש ברוך הוא נתנה לאשר ישר בעיניו, רמז ישראל ישר אל. אבל הרמב"ן אומר, זה נכון, אבל בעיקר מי שצריך להבין זאת זה ישראל עצמם. אין ישראל לא יכול לומר זאת לאומות העולם אם ישראל עצמם לא מאמינים בזה. זאת הבעיה. כיבושם של בנים. ומכאן בשלמות הגאולה. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. פסוק לפני האחרון במלאכי, אחרון הנביאים. כל זה מתבטא בגילוי רוח הקודש של חז"ל בתרגום אונקולוס מפי ראשוני התנאים רבי אליעזר ורבי יהושע. על הפסוק משם רואה אבן ישראל, אומר התרגום, אבהן ובנין, שבמילה אבן, רש"י מסביר, ישנו תרקון אב ובן. כאילו התרגום של אבן הוא אב בן. בפרשתנו אנו נפגשים בסדר האלוהי של הארכיטקטורה של בניין עם ישראל. כבר ציינתי שהרב אהב לפעמים להשתמש במילה לועזית, כאילו זה עושה יותר רושם על התלמידים. אולי הוא צודק. בפרשתנו יש חידוש מיוחד לכל הדורות. אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. מהיום, אפרים ומנשה יהוו שני צדדים, שתי הגדרות מיוחדות בסדר מלכות ישראל ונחלת ארץ ישראל. הם שייכים למסגרת השלמה של היקבצו ושמעו כולכם. באותו משפט, באותו פסוק, יעקב מודיע ליוסף שקידם את אפרים ומנשה למדרגה של שבטים. כראובן ושמעון יהיו לי אבות של שבטים. ולכן יוסף כביכול יוצא מאבהותו על אפרים ומנשה, והוא עומד בצד מחוץ למניין, גם של האבות וגם של השבטים. יעקב אבינו הוא מלא סיבוכים, בלי סוף. עיין שיחות רבנו ויצא וישלח, בין היתר. מרגע לידתו, עד לדבריו האחרונים בסידור השבטים. סיכל את ידיו. ואתה לא יכול לעשות את הדברים בצורה פשוטה. אז יוסף הגיש אליו את הבנים, אחד מצד ימין ואחד מצד שמאל, והוא שם את יד ימינו על ראשו של מי שעומד בשמאל. ויד השמאלית על מי שעומד בימין. שוב סיכול הבכורות. אתם יודעים שבמילה בכור, כל אחת מהאותיות ב', כ', ר', היא האות השנייה בסדרה של האחדים, העשיריות והמאות. ב', כ', ר'. כאילו הבכור האמיתי זה השני. הסיבוכיות של יעקב אבינו מופיעה גם בברכות לבנים. בקונסטלציה של השבטים מופיעה הבחנה חדשה בתוך המקור היסודי של בני יוסף. מתסבוכת זאת של סיכל את ידיו, מתברך סדר המעורבות.
אפרים אשר יגדל וזרעו יהיה מלוא הגויים, ואחריו שאול מבני רחל, עד אשר מגיעים אל העיקר, לפנימיות, למלכות בית דוד. מתקבלת פה ידיעה שעל ידי זרעו של אפרים תקום בריאה מיוחדת שתהיה מלוא הגויים, בעניין שמש בגבעון דום. השם ישמע לדיבור של איש שישפיע על מהלך הטבע, בניגוד למחשבה שהנס הוא מחוץ לטבע. יתברר במלוא הגויים שהטבע עצמו נמשך מהניסויות, הניסיות האלוהית. העניין הזה קשה. אין לי זמן לנתח אותו, לדבר עליו יותר מדי. יש למהר"ל מפראג הרבה דברים בנושא זה. בין היתר, בניגוד, זאת אומרת שאנחנו צריכים להבין, על אף שאנחנו לא מבינים מה הרב צבי יהודה אומר לנו כאן. ומה שהרב צבי יהודה אומר לנו כאן, זה משהו שנשמע קצת מנוגד למה שהרמב״ם מלמד אותנו. הרמב״ם מלמד אותנו במורה נבוכים, שיש הבדל מהותי בין הנס לבין הטבע. למה? כי הנס הוא זמני. ואחרי שהנס התרחש, הטבע חוזר לקדמותו. ואם הטבע אינו חוזר לקדמותו כפי שהיה לפני הנס, אז אתה מבטל את הייחודיות של הנס. והמהר"ל אומר את זה בפה מלא, בקיצור נמרץ, אם הכל נס, אין נס. אבל אם אנחנו מבינים שעולם הטבע הוא עולם נברא, הבחינה של הבריאה הזאת כשהיא לעצמה היא ניסית. בסוף ששת ימי המעשה, הקדוש ברוך הוא כביכול עושה עם השבת פעולה מיוחדת ההופכת את ששת ימי המעשה לטבע. ויחד עם זאת, הקדוש ברוך הוא מוסר את העולם בידי האדם, ויוצא כביכול, נכנס לשבת של עצמו, וכביכול אוסר על עצמו להתערב מענייני העולם. ומכאן המושג שהעולם מעלים יותר מאשר מגלה את נוכחותו של הבורא. אנחנו ישראל יודעים שהמחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, משמעותו שאין הטבע הזה יכול להתקיים מבלי השגחתו יתברך. אבל יחד עם זאת, אנחנו זקוקים ליציבותן של חוקות הטבע כדי שתהיה משמעות לחירותו של האדם. ישנו פסוק שאומר, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. ומה משמעותן של חוקות שמיים וארץ ביחס לברית? הברית פונה דווקא לחופש של האדם. אני צריך להיות אדם חופשי, בעל בחירה חופשית, כדי להיות בעל ברית באופן משמעותי. לא אני קובע את הברית.
מי שקובע את הברית, מי שכורת את הברית, זה הקדוש ברוך הוא שכורת איתנו ברית. אבל אנחנו נכנסים לברית הזאת. אנחנו נכנסים לברית הזאת בתור מבוגרים, אם אפשר לומר כזאת. זאת אומרת, זה קצת ביטוי שאני שואל מפרופסור לוינס. זאת אומרת כבוגרים, כאנשים שמחופש בחירתם מסכימים להיכנס לאותה הברית. וזאת אומרת שאנחנו זקוקים לחוקות שמיים וארץ כדי לקיים את הברית. בפדגוגיה של הילדים, במיוחד בגיל הרך, צריך לדעת שאם אנחנו משנים להם את כללי המשחק כל יום, הם משתגעים. דברים כפשוטם, הם יצטרכו לפסיכולוג. כי הם צריכים בתים שהקירות שלהם הם יציבים, שאפשר לסמוך עליהם. אם מה שאסור היום מותר מחר, ומה שמותר היום אסור מחר, אז הילד הולך לאיבוד. ואתם יודעים מה? גם המבוגר. ולכן צריך שתהיה יציבות של חוקות הטבע. שרק יציבות חוקות הטבע מאפשרים את ייסודו של מושג האחריות. שאני אחראי על מה שקורה אחר מעשיי. כי אני יכול לצפות מה תהיינה התוצאות. כי יש, על אף מה שאומרים בתיאוריות מסוימות של המדע המודרני, מבחינתנו יש סיבתיות. ישראל ישרים. שם בספר יהושע, שעלה, שם מופיע הפסוק הזה, שמש בגבעון דום, כן? שם בספר יהושע נאמר, הלו היא כתובה על ספר הישר. ספר הישר, טרמינולוגיה מיוחדת של ספר בראשית, ספר הישר. ספר בראשית הוא ספרם של האבות שנקראו ישרים. זאת הגדרה מהותית של הנשמה, של צלם האלוהים שבאדם. אשר עשה אלוהים את האדם ישר. והמה ביקשו חשבונות רבים. אבותינו הם צדיקים ישרים, וישראל אף הם ישרים. מה פירוש ביקשו חשבונות רבים? תירוצים לתת להם אפשרות לחתום. תראו פירושו של רש"י על הפסוק בקהלת. מכאן לאחרית הימים. אתם יודעים שאם יש סוגריים מיותרים, אז המשוואה אי אפשר לפתור אותה. בפרשתנו אנו פוגשים בפעם הראשונה במילה חדשה, אחרית הימים. 2,000 תוהו, 2,000 תורה, 2,000 ימות המשיח. ככה אומרים בגמרא, בעבודה זרה, בסנהדרין. הדורות מתגלגלים עד שמוכשרים להגיע לאחרית הימים. משיח, גם בפרשת בלעם, זאת הייתה הסיבה של הסוגריים השניים. טוב, נבדוק את זה אחר כך. לך היא עצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. ככה אומר בלעם. אני פותח סוגריים נוספות כאן בקטע הזה. לפני כ-50 שנה
התחיל מניטו לומר לנו משהו שמאוד הפתיע אותנו. היום מתברר שכמובן, כרגיל, הוא צדק. הוא היה אומר לנו שבלעם בדורות שלנו זה מזכ"ל האו"ם. מי שמדבר בשם אומות העולם כולם. ואנחנו יודעים איך הוא מדבר על ישראל, כמו בלעם. לך וייעצך מה יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. דרך כוכב מיעקב, משיחיות, כפי שדרש רבי עקיבא פסוק זה על בר כוכבא. וכן, אוי מי יחיה משומו אל, על הדברים הנוראים שיעשו אז. ובאחרונה, במשנה תורה, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. ושבת עד השם אלוקיך, ושב וקיבצך מכל העמים, קיבוץ גלויות. מניטו היה מסביר שכאשר אנחנו מדברים על אחרית הימים, אנחנו צריכים להבין שמדובר על אחרית ימי הגלות. לא סוף העולם. כי אחרי אחרית הימים באים ימות המשיח, ורק אחרי ימות המשיח יש עולם הבא. וכפי שהרמב״ם אומר, בימות המשיח עולם כמנהגו נוהג, מה השתנה? מה השתנה? שעבוד מלכויות. אנחנו רגילים לייחס שעבוד מלכויות לכך ש... לא יהיה ישראל משועבד למלכויות. זה נכון. אבל לשעבוד מלכויות הזה יש לו גם ממד כללי. ואנחנו לא יכולים שלא לשים לב לכך שהתקופה שלנו, זה כבר למעלה מ-100 שנה, היא עולם שבו האימפריות נופלות. שמתגלה ערך לעצמאות העמים, להגדרה העצמית של העמים. ואנחנו צריכים לשים לב לכך שכאשר בעולם כולו כתופעה אוניברסלית יש סממנים של סוף שעבוד מלכויות, אז זה שייך גם לישראל. ואני יכול לומר את זה בצורה הפוכה, כשמגיע הזמן שבשביל ישראל יהיה סוף שעבוד מלכויות, זה תופס לגבי כל העולם כולו. קיבוץ גלויות, משיח. הרב? כן. אפשר? הרב יכול לחזור לחלק שכתוב, המייחדת אפרים והיחס לגויים, במלוא הגויים שכתוב שם? וזרו יהיה מלוא הגויים. כן, וגם למטה כתוב שתקום בריאה מיוחדת שתהיה מלוא הגויים. לא ממש הבנתי את זה. כן. זאת אומרת? אז תראו את ההערה, אני שמתי את ההערות בסוף הקובץ, כדי שזה לא יפריע לנו בשטף של הלימוד, במקום לשים אותם בתחתית כל שורה. אבל יחד עם זאת, יש לנו קצת יותר מעמוד אחד של מראי מקומות, של הערות, אז כדאי לראות את זה שם. יש רמז בעניין הזה, של היחס של אפרים ליוסף. אנחנו יודעים שאחד מהמאפיינים של יוסף
שזה התגלה כבר בתחילת פרשת וישב, זה שמצטטים ביחס ליוסף את הפסוק בתהילים, אוהל שיכן באדם. אוהל שיכן באדם? אוהל שיכן באדם. זאת אומרת שיש אצל יוסף יחס ייחודי מיוחד לאוניברסל האנושי. בעוד שאצל יהודה ואחיו, הממד של ייחודיות ישראל היא העיקרית. צריך שני הדברים. צריך גם ממלכת כהנים וגם גוי קדוש. וצריך להיות גוי קדוש כדי להיות מסוגל להיות ממלכת כהנים. אבל שאיפתו של יוסף זה להפיץ את הרעיונות הישראליות כביכול אצל אומות העולם כולם. ואם הוא מצליח במצרים, אז היות ומצרים היא המעצמה העיקרית של אותו הזמן, אז משם זה יתפשט לעולם כולו. מי שיבוא אחרי יוסף בהמשך של ההיסטוריה עם דעות דומות, זה אפרים. אחרי פילוג הממלכה בין ממלכת הצפון וממלכת הדרום, מלכות יהודה ומלכות ישראל. מלכות ישראל הצפונית, כן? שם עשרת השבטים, שהם הנקראים הנידחים היום. לנו יש הבדל בין הגלויות והנידחים. הגלויות כגלויות יודעים שהם ישראל בגלות. הנידחים הם לא יודעים שהם ישראל. על אף שבדורות האחרונים מתחילים להתעורר פה ושם, באפריקה, בדרום אמריקה אפילו, בסין, בהודו, משפחות, שבטים, שמייחסים את עצמם לישראל, וששמרו מנהגים כאלו או אחרים, ולא לערבב את זה עם הצאצאי של שבט דן, שהיו באתיופיה. שמתבקש לא לקרוא להם פלשה. כי פלשה פירושם פולשים. וזאת הייתה האשמה נגדם שמה. הם בני ישראל. לכל דבר. אבל היות והם גלו לפני בית שני, אז הם לא הגיעו לתלמוד. הם נשארו נאמנים לתורה של בית ראשון. סוגר סוגריים. קיבוץ גלויות משיח. היאספו, היקבצו. מסתבר שעכשיו בדורותינו ריבונו של עולם מסדר עניין זה, וישראל נאספים ומתקבצים. כך הוא סדר הגאולה. אחד כתוב בתורה על המשיח, אומר הרמב״ם, ושב וקיבצך. קיבוץ גלויות זה משיח. וכן בגמרא. לפעמים, אני צריך לומר את הדבר הזה כמעט בלחישה, לפעמים יש בגמרא דברים מסתוריים הדורשים פענוח. לא רק בזוהר, אלא גם בגמרא יש חידות וסודות
במסכת חולין יש מספר דפים עם הגדרות של בעלי חיים, ואחת מהן, רחם זו שחקחק. סוגיה מיוחדת שמה במסכת חולין. חז"ל מוסרים לנו ידיעה זואולוגית שהעוף ששמו רחם נקרא עכשיו שחקחק. שחקחק היא מילה מעניינת הקשורה לשריקה, ושם זה מתאים לו, כי עוף זה באמת משמיע צפצוף של שריקה כמין הזמנה. ואחר כך מופיעים דברים סתומים. גם בגמרא יש סתרי תורה. עוף זה אין טבעו לשבת על הקרקע. ומודיעים לנו חז"ל, שאם יזדמן שינוי בטבעו, חידוש שלו כפי הרגלו, והוא יישב על הקרקע וישחוק, יבוא משיח. הבנתם את זה? יש לנו עוף מיוחד בטבע, שהוא מבשר הישועה. זה שייך לסודות ולקבלה. ובהמשך יש אסמכתא מהפסוק, אשריקה להם ואקבצם, פסוק בזכריה. לשחיקה של אקבצם יש שייכות למשיח. משיח זה אקבצם, כפי שאומר הרמב״ם. מעניין לקרוא, ללמוד שמה את הסוגיה הזאת במסכת חולין. טוב. למדנו את זה פעם. למדנו את זה פעם בשיעורים שלנו. יעקב אומר, היאספו, היקפצו. התרכזו כאן כולכם, כל בית ישראל. האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. הודיע לכם אוצר של מאורעות ואת עניינו של כלל ישראל לכל הדורות. הפגישה האלוהית הדרמטית הזאת של אב, של האב והבנים, מתבארת בגמרא פסחים. פה מופיע המומנט היסודי של האבות והבנים. ואמיתיות החיים של ישראל. עניינם של ישראל בכל הדורות הוא הדבקות האלוהית היותר עליונה. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מהיסוד הנורא והעצום של שמע ישראל, נמשך שמעו אל ישראל אביכם. האמונה בשם, הדבקות בשם, היא יסוד מציאות החיים. אינטרס החיים שלנו. התכונה זו מופיעה בשורש עם ישראל, באברהם אבינו עליו נאמר, והאמין בשם, ושייכת לעצם מהותם של ישראל. בירור. מה שנאמר אצל אברהם והאמין בשם, צריך להבין שזו גבורה ממדרגה עליונה מצד אברהם. אברהם מוכר לנו כהמאמין הגדול, אבל בתחילת דרכו, עד אז, הוא מאמין באלוהים בורא עולם. אלוהים בורא עולם, שהוא גם אלוהים שהוא ערב ליציבות של חוקות הטבע. והוא, אברהם, יודע שעל פי חוקות הטבע, הוא לא מוליד. והשם אומר לו, ובכל זאת אתה תוליד. אז יש כביכול מתח, התנגשות חזיתית בין האלוקות וההוויה. ואברהם צריך להחליט למי להאמין, לאלוהים או להשם. ולסופו של דבר, במאמץ עילאי הוא מחליט להאמין בשם.
דהיינו, לא להאמין בקיומו, קיומו ידוע לא קורה מכבר. להאמין בהבטחתו. זה מה שאנחנו צריכים להבין, המשמעות של אמונתנו. לא אמונתנו בקיומו, אלא אמונתנו בקיום הבטחותיו. מניטו היה רגיל לומר, מה זה, זה ילדותי, לומר להאמין בקיומו. הוא קיים בין אתה מאמין או לא מאמין. זה לא תלוי בך. זה לא משנה לך שום דבר. אבל מה שכן משנה לך משהו, זה אם אתה מאמין בהבטחות של הקדוש ברוך הוא או לא. זאת אומרת, שקיומו של אל, בלי אמונה בהשגחתו, היא ריקה מכל תוכן, מכל משמעות. בכל דבר יש מדרגות. במשנה חז"ל קבעו סדר. למה קדמה פרשת שמה והיה עם שמוע? כדי שיקבל עליו עול מלכות שמיים תחילה, ואחר כך יקבל עליו עול מצוות. גם בפרשה ראשונה יש מדרגות. הגמרא מחלקת שם. עיקר ההבנה, הכוונה היא בפסוק הראשון. שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. ובו מופיע השם ישראל. זה יסוד המציאות שלנו. כשקוראים פרשה בתורה, רגילים לקרוא כסדר עניין שלם, ויש על זה הרבה הלכות. אין מפסיקים באמצע פסוק או באמצע פרשה במקרא. כל פסוקה דלה פסיקר, פסיקה משה, ענן לא פסקינן. פסוקה זאת אומרת, זה לא רק פסוק, זה פסקה. והנה אצלנו קורה דבר נורא. באמצע קבלת עול מלכות שמיים, נתווספו שש מילים. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. באמצע גילוי יסודות המציאות שלנו, והדביקות האלוהית שלנו, הפסקה. דבר מוזר ונורא, שהגמרא מתייחסת אליו, באופן מאוד ספציפי. המצוות מגיעות אלינו ממשה רבנו ולא מן האבות. משה קיבל תורה מסיני. זה נכון שמשה רבנו בא לגלות לנו, לתת לנו את תורת אלוהי האבות. אבל מהאבות אנחנו קיבלנו מידות. ממשה אנחנו מקבלים מצוות. ולמעשה אותו פסוק שקראנו למעלה, של המפגש בין יעקב למשה. משה, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, את אותן המידות שירשנו מהאבות, הפך בשבילנו משה רבנו למצוות. המצוות מגיעות אלינו ממשה רבנו ולא מן האבות. משה קיבל תורה מסיני. פרטי מצוות ניתנו במעמד הר סיני, אבל היסוד הכללי, המידות שלנו, השייכות האלוקית שלנו, נמשכים מן האבות. מתוך שורש כל מציאותנו, מיסוד אברהם, יצחק ויעקב, הוכשרנו למעמד הר סיני. יעקב אבינו, שייך לכל העניין שלנו, הוא כלל ישראל, ובהשראת שכינה שלו, ברוח הקודש שלו, מסדר האב את הבניין של הבנים לכל הדורות, ואת העניין המיוחד של כל שבט ושבט. יש כאן קצר בדברי הרב צבי יהודה. יתברר קצת בהמשך, אבל אמרו לו בניו, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. למה? כי ביקש יעקב לגלות את הקץ,
ונסתמה ממנו נבואה. נסתמה ממנו נבואה, שאל את בניו בתדהמה ובפחד, שמה יש בכם חטא? אז יש מדרש אומר שאמרו לו בניו, אין בנו חטא, תחפש בכל האותיות של שמותינו, לא תמצא האות חטא. אמרו לו בניו, שמע ישראל, אבינו, השם אלוקינו, השם אחד. אמרו, כשם שאין בליבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. באותה שעה פתח יעקב אבינו ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אם כן, מופיע כאן האחדות הכלל-ישראלית, האחדות האלוהית הכללית שכוללת את האבות והבנים. אחת דיבר אלוהים, שתיים זו שמענו, על פי תהילים סמך בית ובית. יקבצו והאספו כולכם ושמעו, כי עכשיו אני מודיע לכם ומברר לכם את זה. וזה מה שמתגלה באחרית הימים. אני ואתם הננו אחדות אחת. עניין אחד שלם שמתגלה איתכם, לכם, על ידכם. ומתוך כך נמשכת ברכה לכולכם יחד, כאיש אחד בלב אחד, מהמקור שלי. ראשי שמות ותלבט. מתגלה אחרית הימים מתוך ראשית הימים. עצם עניינם של ישראל בשלמותם הציבורית, מתוך קבלת עול מלכות שמיים בשמה ישראל. כאן שלמות התורה האלוהית של קידוש השם שלנו לכל הדורות. קידוש השם בציבוריות. לכן, יעקב אבינו, שאצלו כבר מתגלה הריבוי, ומלא סיבוכים, מלא צער גידול בנים, כי סדרי הקדושה ברבים מסובכים מאוד. אצל יאי... יש התנגדות. אצל יחיד זה פחות מסובך. יחיד יכול להתנהג בקדושה, להיות קודש קודשים, בפינה בביתו ובבית המדרש. לעומתו, בציבור יש ראשי תיבות צדיקים, בינונים ורשעים, ורשעים. הוו היא חלק בלתי נפרד מהציבור. זה לא צדיקים, בינונים, רשעים, זה צדיקים, בינונים ורשעים. התורה ניתנה לציבור, לעם, כפי שהזכרתי בתחילת הלימוד, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו, כעם, את התורה, לנו את תורתו. ענייננו הוא קידוש השם דווקא בתוך כל הסיבוכים ותחתיות הארץ. לא קידוש השם במגדל השן של הצדיק המתבודד, אלא קידוש השם במציאות הקיומית של העולם. יעקב אבינו, עניינו כלל ישראל. וכה הם דבריו, הקבצו ושמעו כי יש צורך לעשות בירור עניין הציבוריות שלנו. אתם נמשכים מהמקור שלי. היסוד הוא האישיות המיוחדת הזאת, שמה ישראל, וממנה המשך לכם. יש צער גידול בנים, סיבוכים ופירודים, אבל אחר כך נתחבר, אני ואתם. מתוך קבלת עול מלכות שמיים, שמעו אל ישראל אביכם. מפי השמועה, ממקור אביכם, אותה המציאות המקורית נשמרת, בתמימותה, בשלמותה אצל הבנים. לכן קודם אומרו שמע ישראל, שמה שנמשך מישראל, אבל מה יהיה איתכם? מה נשמע אצלכם? אמרו, כשם שאין בלבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. הם אמרו. כאן מתגלה האחדות האלוהית של האבות והבנים,
אז פתח יעקב אבינו ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. לכן, אף על פי שביטוי זה אינו כתוב בתורה, אלא נאמר על ידי יעקב אבינו, הכניסו חז"ל את המילים המיוחדות האלה, המגלות אצל הבנים את ואתם הדבקים בשם אלוקיכם, שנמשך מן המקור, בתוך נוסח קריאת שמע. אותה הדבקות האלוהית שקיימת במקור, קיימת בבנים עם כל הגוונים והמדרגות, ועל אף שנראה לפעמים אחרת, והפוך. אתם זוכרים ששאלתי שאלה בתחילת הלימוד, מה ההבדל בין היקפצו והעסקו? מכאן הערך המרכזי בכמות ובאיכות של פרשתנו, בגישה עם כל העניין העצום הנורא של ישראל אורייתא וקודשה בריחו, עניין ישראל בכל תוקפו, בכל ערכו האלוהי, קבלת עול מלכות שמיים אצל הבנים מיוסד האבות, אין בליבנו אלא אחד. ומתוך כך מתברר על ידי יעקב אבינו ערכו המיוחד של כל שבט ושבט, ולא רק ערכו המיוחד של כלל ישראל. ויוסף, אתם זוכרים שהסברתי שיוסף עומד בצד. בסיום הפרשה אנו נפגשים עם צוואתו של יוסף. מהי צוואתו של יוסף? והעליתם את עצמותיי מזה. בפרשת בשלח, כשהתורה תזכיר את העניין הזה, היא מוסיפה שמה מילים. והעליתם את עצמותיי מזה איתכם. שמה בפרשת בשלח, התורה מספרת, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי השביעה השביעה את בני ישראל לאמור, ואז פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותיי מזה, שמה מופיעה מילה איתכם. חז"ל אומרים, יוסף הודה בארצו, נקבר בארצו. משה לא הודה בארצו, לא נקבר בארצו. על זה יש אמירה מפורסמת של האדמו"ר מאוסטרובצה, ששמעתי בוורשה מפי תלמיד חכם בשמו. ואחר כך, כשנפגשתי איתו, שמעתי מפי קודשו. הרב צבי יהודה הוא שייך לליטאים, כמו האבא שלו, הראייה. אבל הם לא היו מנותקים מהחסידות. הסבתא של הרב צבי יהודה, האימא של הרב קוק, של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, הייתה שייכת לחצר חסידי. חבדי דרך אגב. יש כמה חכמים שבדורות האחרונים כתבו על הרב קוק. אחד מהם הוא הרב שלמה יוסף זאבין. אתם לא שמעתם על הרב שלמה יוסף זאבין. תלמיד חכם עצום. הוא אבא של האנציקלופדיה התלמודית. והוא כתב גם כן מונוגרפיה על הרב קוק. והוא כותב שמה שכאשר נולד הרב הראי"ה קוק, אבא שלו אמר, הוא יהיה רב. אמא שלו אמרה, הוא יהיה רב. וכותב הרב זווין, דברי ההורים התקיימו שניהם. בששת ימי המעשה הוא היה רב, בשבת הוא היה רב. על זה ישנה אמירה מפורסמת של האדמו"ר מאוסטרובצה. הוא אמר, למה יש לחז"ל ביקורת על משה רבנו?
יוסף אמר את האמת, אבל משה רבינו נולד במצרים וגדל במצרים ואף פעם לא ראה את ארץ ישראל. אלא שבאמת כל יהודי הוא מארץ ישראל. באופן פרטי יכולות להיות כל מיני סיבות מעכבות, אבל באופן כללי ויסודי הוא מזרע אברהם, יצחק ויעקב. לכן הוא שייך לארץ ישראל. מניטו היה מספר איך משנת 1954 היה רגיל לבוא בקיץ עם התלמידים של בית ספר אורסה, בית ספר על שם רובר גמזון, סליחה, טעות, על שם ז'ילבר בלוק, שמנהל הראשון שלו היה רובר גמזון, מייסד הצופים היהודים בצרפת. אז משנת 54, מניטו היה רגיל לבוא לארץ בקיץ עם קבוצה של התלמידים של אורסל. היו נפגשים עם הרב צבי יהודה, והרב צבי יהודה היה פונה למישהו ושואל אותו, מאיפה אתה בא? אז הוא אמר, מצרפת. ולפני זה, ממרוקו. ולפני זה, מספרד. ולפני זה, עד שהביא את אותו התלמיד לבוא ולומר, לפני זה, מארץ ישראל. אתם יודעים הדבר המוזר הזה כאן, כן? שעולים חדשים מגיעים לארץ כדי להיות ישראלים וקוראים להם צרפתי. אני יכול גם להתחלק איתכם בזיכרונות של ילדות ונערות ובגרות. אני באתי פעם ראשונה לארץ ישראל ב-1957. ואחר כך כמה פעמים באתי ב-61, ב-63, בשנת 70. מאז שנת 70 כמעט כל שנה הייתי בארץ. וכל פעם שהייתי בארץ ונפגשתי עם חברים ועם משפחה, שאלו אותי, מה אתה עוד עושה שם בצרפת? כשעליתי ארצה, שאלו אותי, מה באת לעשות כאן? לא היה לך טוב בצרפת? סיבוכים, נכון? סיבוכיות. הרב, כן. איך המילה הודה היא שווה או נרדפת לנקבר? לא הבנתי. כתוב יוסף הודה בארצו, מקף נקבר בארצו. האם הכוונה שהוא היה נולד בארץ? לא, העניין הוא שכאשר שאלו אותו, הוא אמר, אני עברי. כי גונוב גונובתי מארץ העברים. משה לא הודה בארצו, זה מבוסס על כך שכשמשה מגיע למדיין, אז בנות יתרו אומרות, איש מצרי הצילנו מיד הרועים. כן, כן, אוקיי, בסדר. הרב צבי יהודה היה מסביר. מה אתם רוצים ממשה רבנו? הוא לא היה שם כשהבנות יתרו דיברו עם אביהן. העובדה היא שהוא שואל אותן, ואיפה הוא? תראו להן ויאכל לחם. מזמין אותה לארוחה. והיכן הוא? זאת אומרת שהוא לא היה שם. ואחר ציודה מסביר, לא, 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 אתם לא הבנתם. כשהקדוש ברוך הוא מקריא ומכתיב את התורה למשה רבנו, ומשה רבנו יושב וכותב, והקדוש ברוך הוא מגיע לאותו הפסוק, אז משה לא הרים את הקולמוס
ושאל, מה זאת איש מצרי? מי? אני איש מצרי? ואיש מצרי הצילנו? כתב איש מצרי הצילנו. מפי המסורת של האריזל מסבירים שבנסתר הכוונה איש מצרי זה המצרי שמשה הרג. כי אם לא היה הורג את אותו המצרי, לא היה מגיע למדיין. אז חזרה לענייננו. מכאן פסק הלכה של תלמיד חכם גדול. כל יהודי ששואלים אותו מאיזה מקום הוא, יהיה מתימן, מאפריקה או מפריז, צריך להגיד שהוא מארץ ישראל. שוב נפגשים כאן אבות ובנים. ארץ ישראל היא המסגרת של כלל ישראל. ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. פסוק בדברי הימים. הכל עניין אחד. חלק אנושות מקודש, מראש מקדם. וחלק גיאוגרפי מקודש. ודבקות בארץ. קדושת הארץ שייכת לעניין הזה של היאספו והיקבצו. כלל ישראל מתגלה בשלמותו על ידי הסגולה המיוחדת של קדושת הארץ. בארץ הם גוי אחד. עימה, משפט בזוהר, עימה עיקרון אחד. והשם אחד ושמו אחד. עד כאן שיעורו של הרב צבי יהודה. אבל נשארנו עם שאלה, היאספו והיקבצו. אני שוב זקוק לאכול, הוא בטלפון. אני שוב זקוק לאדון יאיר מנדלסון. יש שני כוחות הגורמות ליציבותם וליציבותה של מערכת של גורמי השמיים. ושני הכוחות האלו מאזנים אחד את השני. אם לא היה הכוח של ה... איך קוראים לזה? משיכה, אז כל גורם שמיימי היה אף לא לאן שהוא בחלל. אבל אם לא היה אותו הכוח שמושך אותו אל החלל, אז כוח המשיכה היה עלול להפיל אותו, למשל את הירח על הארץ. איך קוראים בעברית את שני הכוחות האלו? סנטריפוגי וסנטריפטי. אין לזה מילים בעברית. אין לזה מילים בעברית? לא. אז ככה אומרים סנטריפוגי? אומרים סנטריפוגלי זה מה שמושך החוצה, וסנטריפטלי זה מה שמושך פנימה. נכון. אז היקבצו, זה הכוח של המשיכה פנימה, והאספו, זה הכוח, זאת אומרת, אם תרצו, אני אומר את זה ככה, יש עיגול, ועל העיגול הזה, לעיגול הזה יש מרכז. היקפצו זה להיות במרכז, היאספו זה להיות על הפריפריה. מי שמהווה את העיגול, מי שמהווה את המרכז. לא כולם יכולים להיות כל הזמן במרכז. אבל מה שחשוב זה שכולם יהיו קשורים לאותו המרכז. זה היאספו, היקבצו והיאספו. זאת אומרת שיש שני אותם הכוחות שצריכים להזן אחד את השני. עד כאן להערב. תודה רבה. תודה.
אני כבר שלחתי לכם את הקובץ הזה לוואטסאפ. אז... תודה רבה. תודה רבה. אבל הרב, מה פירוש בשורה 36 עם העקרון אחד? זה... יקחו, נקראים אחד. זה בארמית, בזוהר. עם הארץ הם קרויים אחד. אוקיי, בסדר, תודה. ראית את הצילום היפה ששלחתי לך? כן, ודאי, ודאי. תודה. תודה. טוב, יאיר כבר ברח. טוב, אז שבוע טוב ונשמע בשורות טובות. שבוע טוב, תודה.